אמא תשתה את המים האלה. אם ילד, תינוק ישתה את המים האלה, הוא יחטוף מחלה קשה? לא יודע, אולי בעתיד. איזה עתיד? בעתיד? יש לי בחירות! סיימון דואני לקח את כספי הארנונה שלנו, במקום להשקיע אותם בתשתיות, הוא בנה לעצמו לשכה בגודל של בריכה אולימפית. ועוד אומרים שהעיתונות מרוקקת. האנשים האלה הם לא מסוגלים לשמוע. כולם מסוגלים לשמוע, וצריך לדבר אליהם ככה שאני אקשיב. אז את מה ירדני? זאת תהיה הוכחה, אבל...